כעת מציגות ג'ינגל יום צופה. אחות מבית טוב צריכה להיות צהובה ולקפות הרבה. אחות בחרמון לא הולכת להתחפשן בים כי יש יום צופה. חם פה ממש וזה לא כיף, סימן שהולך להיות פה אש. 11 אינדקס שיזוף פורס עם חניכים משתגעת. יש חגיגה, חניכים עוברים פה דרגה. אחות שמעת מה קרה? יש פה יום צופה. יש כתובת, יש מבנים ושער כובש, פעילים בונים, יש חובש. שמעתי יש יום צופה. רק עוד דרגה פורצת, אחות את יכולה. רק עוד דרגה קופצת, זוחלת ועולה. יום בלילה קופצת כאן, יהיה טירוף חושים בגבעת הקיבוצים עם החניכים. סורק הולכים לעבור דרגה, אז תשימו לב. חניכי דלת פורצים מעגל שכבן והם מעל האש. דודי וו עוברים את החלון וזין זוכלים כמו לטעה. חץ צועדים כמו חיילים וקורס מציתים את הגבעה. יש חגיגה, חניכים עוברים פה דרגה. אחות שמעת מה קרה? יש פה יום צופה. יש כתובת, יש מבנים ושער כובש, פעילים בונים, יש חובש. שמעתי יש יום צופה. רק עוד יום צופה אחרון, עוזבת לתמיד האחיות של חרמון. בג'ינגל אחרון, שכבת חרמון, איזה דיכאון. אנחנו כבר זקנים, עוזבים את צורק לעולמים. יאללה ביי.